הלאה, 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 תחזיק מעמד, הלאה שבת. הלאה שבת, הלאה בנים, גלעד, קדימה, קדימה, קדימה. קחו אחד את השני כבר, יאללה! הלאה, הלאה, הלאה. הלאה דור. ריצה קלה בירידה, תנו לרגליים להוביל, לגוף להוביל. יפה. כן. הלאה, הלאה, הלאה. הלאה ביז'ו. הלאה. פה ההר זה דר לא יעזור לך. רק הרגליים שלך והמוח שלך. יאללה, יאללה, יאללה. הלאה, יפה עומרי. הלאה, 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 הלאה. תנו לגוף שלכם להוביל קדימה בירידה. תרוצו את זה, מיתר, זה יעזור לך יותר להתאוששות. פשוט תפיל את עצמך קדימה עם הגוף. הלאה, הלאה, הלאה. הלאה ניר, יפה מאוד. חזק, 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 יפה, יפה, יפה. יפה. מחייך, היחידי שעוד מחייך, יפה. הלאה.